אוקיי, שלום לכולם, אנחנו ממשיכים. היום אנחנו נתרגל מושגים שלמדנו, היום נדבר על פונקציות ועל מכרזות. עשינו רשימת תרגילים שנעשה היום, בואו נתחיל מתרגיל מספר אחת. צריך לכתוב פונקציה בשם draw triangle, הפונקציה מייצרת משולש בעזרת סימן כוכב. בסדר? ככה מכוכבים אנחנו נייצר משולש. אז הנה התרגיל. קודם כל, לפני שניגשתי לתרגיל, תחשבו איזה סוג, על איזה סוג של פונקציה מדובר? מה הפונקציה אמורה לקבל ומה הפונקציה אמורה להחזיר לפי תיאור שלה? נכון, נכון. אז פונקציה כמו שכתוב כאן בשאלה היא לא מקבלת שום פרמטר והיא לא מחזירה שום פרמטר. אוקיי, okay, אז בואו נתחיל, בואו נכתוב את הפונקציה. כמו שאתם זוכרים, אנחנו מתחילים ממילת שמורת F שאומרת ל... סקלטור שעכשיו מתחילה הגדרה של הפונקציה, אחר כך אנחנו רושמים שם של פונקציה, draw, triangle, ואז בסוגריים פרמטרים שהפונקציה מקבלת, אבל כאן אין לנו שום פרמטר, ואז לא לשכוח לרשום נקודתיים. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך הפונקציה, בגוף הפונקציה, וכותבים מה הפונקציה אמורה לעשות. לפי שאלה, כן, היא אמורה לצייר משולש בעזרת כוכבים. אז בואו נעשה ציור פשוט, פרינט, ניצר ככה משולש מאוד קטן, כן, אוקיי, עשינו שורה ראשונה של משולש, בואו נעשה ציור כזה, אתם עוד מעט תראו, כאן יש טעות, אוקיי, כן, זה דומה למשולש לפחות. ושורה אחרונה, Соф мишулаш. Ок. А за тоа функција ше мора лицерла ну мишулаш. Бони ре, кол. Вас бони рицота. А нахно им кан бе пелечум давар. Лама за куре. Кило карану кријали функција. Нахон еша рака како дараше функција. Зло код ше баце. А сак ша бони се кама ли функција ше лама. Бони крале дроу триангел. Триангел. Эйзи параметры над них басуграем. Лон одним параметри басуграем, ки функции ломика были чем параметр. Бонориц. Я ж потаут, к ней рыбы шем таите. Бонусы копи пейс, тютер маир. Окей, бонориц шов. И не отрянкал. И вон ахнуру цим лица эра ты мишулаш на гид хамеш. памим. А не холос от зэбэто For i in range хамеш. Вон ахнуру цим лица эра триангал. עכשיו אנחנו מצפים לראות משולש חמש פעמים, בואו נראה חמש פעמים, הנה משולש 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 כמו עץ כזה, אוקיי? יפה מאוד, אז אנחנו סיימנו שאלה מספר אחת, בואו נעבור לשאלה מספר שתיים. בשאלה מספר שתיים אנחנו רוצים לכתוב קוד של פונקציה שנקראת random average, הפונקציה לא מקבלת שום פרמטר ומגדירה ממוצע

אז בואו נתחיל dev, מילה שמורה, שם של הפונקציה random average פונקציה לא מקבלת שום פרמטר ואז נקודתיים ועכשיו גוף של הפונקציה. אם נסתכל בתיאור של הפונקציה אנחנו רואים כאן שאנחנו נשתמש בספרייה של מספרים אקראיים לכן בהתחלה, ממש בהתחלה בהתחלה אנחנו נעשה אימפורט לרנדום כי אנחנו נעזר לפונקציה של שבספר... ספרייה שעובדת עם מספרים אקראיים אוקיי, okay, אז בואו נחזור. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לחשב ממוצע של 100,000 מספרים אקראיים. איך מחשבים ממוצע? צריך לסכום על כל... מספיק לסכם לזכום... את כל המספרים ולחלק בכמות המספרים, נכון? יפה. אז בואו קודם נסכם את כל המספרים. כדי לסכם את כל המספרים, אנחנו צריכים משתנה עזר, נגיד סם או אאור סם, ששם אנחנו נשמור את תוצאות של סכימה. כדי לעבור או לעשות... או...

на гриль ме елев миспарима краим базрат мулат for for i in range вема параметрим шел range нахон и в шаре шопа пошут ме элев а нах нудим ше функция range их зирану миспарим ми эфис а тейше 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 в забедюк ме элев миспарим но лишь кохкан никуда то а кшав ма нах нудир це а нах нудир це коль пам ля сиф ли схум шелану миспара краї бекет эфис ахат Ас аур сам, Плюс шавек, а не міжтамеш конвективний куцар. Венасів лє аурсам, це міспара країн. Ас анахну міжтамшим бе функція ше сіфрія рендум, шек нікрет ранд. Шек може ламадну і бідюк мог зі равну міспар а країн лошалем бен ахіт бен ефіс лєхат. Окей, ахшав анахну кан, ла шлану нігмира. Ма є шлану бе міштане аурсам. І ми коди зі рад, ас єш бу схум шель мея елєф міспаріма країн. נכון? ומה אז? אנחנו רוצים להחזיר להגזיר... תוצאה. אז צריך להחזיר תוצאה, return. אוקיי, okay, return. ומה אנחנו רוצים להחזיר? לא סכום של כל המשתנים האקראיים, אלא ממוצע. לכן צריך להחזיר, צריך לחלק להגזיר... את our sum. במה? בכמות המספרים. ומה בכמו היא ומה... כמות המספרים? 100,000. נכון? אוקיי. Okay. А зота функція, бо ні рей, бо ніч море та код, бо ні населі ріц, а він ем почував давар, на хонкі от локатавну локата кріалі функція. А з бо ні насе, бо ні кралі функція шелану, функція шелану мог зіра міспар, а з бо надпісу то print random average. Кен, okay. вимаку твім без уграєм, шум давар, кі функція ломіка бейліт параметр, бо ні рей. Окей, okay, тим рейм, я ж кантаут, бо ні стекель. Окей, а спо цей рік лішом или рандом. Окей, okay. боні шмор, боні ріт. Їде. Мімоцца шельме елєф місспарім акраїм. Акшав, їба шава бе ефіс нікуда хамеш, ефіс, ефіс, тейш, шеш, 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 шеш. Ім наріц тухна шув. Ма нікабель ото місспару, місспар ахер? Нікабель місспар ахер, боні рє. Місспар доме, аваль, кцат ахер. Окей. Okay. בסדר גמור. אם אתם רוצים להדפיס כמה תוצאות של כמה הרצות אתם יכולים לעשות את זה גם כאן בלולה for i, in range, נגיד עשרה פעמים, כן, ובואו נעשה את ההדפסה בתוך הלולה אוקיי, ובואו נדפיס, בואו נסתכל מה אנחנו מקבלים, זה לוקח קצת זמן, הנה, הנה הרצה הראשונה, הרצה השנייה והרצה האחרונה, ואתם רואים כאן למשל

אתם רואים שהשאלה הזו מאוד דומה לשאלה הקודמת, אבל שם הפונקציה שלנו לא הייתה מקבלת שום פרמטר ופשוט הייתה מדפיסה ממוצע של 100,000 מספרים אקראיים. והפונקציה כאן, להבדיל מפונקציה קודמת, כן מקבלת פרמטר n ומגזירה ממוצע של n מספרים אקראיים. אוקיי, אז זה ההבדל. אז בואו נתחיל, אני פשוט אשנה את הקוד כאן, בסדר? השם של פונקציה שלנו new random average ועכשיו פונקציה שלנו מקבלת פרמטר n. Нахон ин, микабель пирамитр н. Бакшав, ма функций, шла носа, и махзирану, ло ми мудца, шел ме эльф мис парим, акраим, эли ми мусаш, льн миспарим, мокраим, махен ни сим кан н кодем, батухна ко дм, и дыли кабель миму, сай, ан ми хайким бе. элиф. Кино, михаши ми муса, шле мея, элиф мис кан акшаф ахново рюций ми ми мудса, шил эн миспарим, лахе ни са рихли хале кан А си функция. Десь так кажу, камешину і ктанім. Бо ні населя ріс це так от, вони рей мовет, бо не шмор, все ж бо на ріс. О, і фе мовт, тем раїм є ж кантаут. Лама є ж кантаут. Я не корелі функції шолому кдерет, функції шолану корімлан юрандам еверич, кодем коль. Бо на ріс шув. Бо шув є ж таут, лама акшав є ж таут. Акшав є таут, Акшов, є так катув, що функція ще катавню і цріха лікабель параметра хат. Нахон, ен, міс парав. וכאן כאשר אני קורא לפונקציה New Random Average אנחנו לא נתנו לה שום פרמטר. בואו ניתן לפרמטר למשל i, i פלוס 1. אוקיי, okay. אז עכשיו בואו נריץ ונראה שהכל עובד, נכון? אז כאן יש סכום של מספר הקראי 1, ממוצע של... של מספר הקראי 1, כאן יש ממוצע של שני מספרים אקראיים, כאן יש שלושה וככה זה הולך עד 10. ואתם רואים איך המספרים האלה מתנהגים. Окей. Им тасу ютер миспарима тем тиру, чтобы совершили давар, а миспарима элю матхилим ли конец лезвишу гвуль. Лят лят, а валь мит конси. Вот эти льмы дуаль зэд ютер оперут бы истабрут. Окей. Анахну в Рим лишь ила миспар хамеш. Арба слиха. Мышла миспар арба, анахну рацим ли кто функция, что микабели тарба миспарим шлемим, ло эйзэшем эй би си ди, вам максира эй кафуль би плюс си кафуль ди. Аль эйзе сукшель функция мизу бар. Функция ши микабелит арба параметри. Вы макзира параметрах хат, нахон, азбо не шомута. Дэф. Шемшель функция не крала фан хат. И микабелит арба параметри, нахон, а, б, с, в, д. А, б, в, д. Вы ма функция вса и макзира. Асе я лану Вы ма и макзира. Это битуя з, А сэфшар пошел лакзиру той мият. a כפול b פלוס c כפול d. יכולנו קודם לשמור את התוצאה של חישוב הזה, ערך של הביטוי הזה במשתנה אחר ואז להחזיר אותו, אבל אפשר לעשות גם קוד כך אז זאת הפונקציה, בוא נריץ, אין שום דבר, כי זאת רק הגדרה של הפונקציה. בוא נרשום קוד, בוא נכתוב קוד שמשתמש בה, למשל print, פונקציה מחזירה משהו, אפשר להדפיס. print fun one צריך לתת לפונקציה 4 פרמטרים. אם נשכח לתת לפרמטר Мани кабель? И таут. Катув кан функция мица поляра по параметрам и натану ларак шлуша. Им таут не тенла лахамиша параметрам. Гам не таут. Гам есть по Окей, а стрихим вот эти функции арба параметры. Бонарицу так шав. і начува чува. фуштайм кафу штайм за штайм. Плюс шалош кафу арб за штайм. Свет штайм плюс арб за штайм. Свет за бедюк арба. Дугма Бо Бонит кадэм. шіла міспар хамеш. בשאלה זו אנחנו ננסה לממש, לסמלץ איך עובדת פונקציה xx. אני מזכיר לכם xx זה כתיב אחר ל-e בגובה x. אז היום אנחנו ננסה לחשב את e בגובה x בעזרת נוסחה אחרת, נוסחה מקורבת שנתונה כאן למטה. אוקיי? אז אפשר להוכיח שאפשר לקרב עבור xים מסוימים אקספננטה של x, e בגובה x, בעזרת נוסחה הבאה. А с экспонента х x бр к шава ле хат плюс х к хат а плюс х к штайм а церет плюс х к шалош а церет плюс х буква ар бы хивки ар бы а церет. Окей? А с большей лазу она хну не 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 кто функција x апрокс х что мы кабелит р х x, мы максира лану тут саш рхишуфли финус хазу. В она ми мецапим что за е бр х шаве ле x буква x ле и буква x а вор x Окей, а за это А с этой сукшель функциями на бар, находим функции, что параметр x, в максира параметр арха шила нуле и быковой x, находим хишуфли фенуска. А с бонат хильбы яхад. Df, Df, exp, экран лиза, exp approx, exp approx, аппроксимация либо x, x, лолишков никуда-то.

אז אם אתם תסתכלו בספרייה MEF, אתם תראו של פייתון, אתם תראו ששם יש פונקציה ציירת. לכן אני יכול לש... להשתמש בפונקציה ציירת שכבר קיימת MEF Factorial של 2. אבל נ... אמרתם נכון, אם אני רוצה להשתמש בספרייה MEF, אני... אנחנו צריכים לעשות לה אימפורט. אימפורט MEF. נכון? יפה. אז אנחנו כתבנו פה מחובר שלישי, ויש לנו עוד שתי מחוברים. А збойніш та маєш би копі-пейст, вас нітакеєн. Ліхан. Окей. Okay. Ctrl-C. Аз кан ієлану ікс би шлішит хілкєй шалоша церет. Нахон? В плюс і варах арон ікс бере від хілкєй арба церет. Ікс бере від хілкєй арба церет. Бо назісяць це кеделітакеєн. Окей. Okay. Хілкєй арба церет. Окей. Okay. Бо ніре, я їм околь би седер. Каніре Беседер, без цей дар, але церіх лікро лі функція. Бо ні кра лі функція, ні машаль, не насе лі хешеф ібо го ва ефєс. Принт експ ефєс. Бо он асе шне Гам хешув мі ду яг. гам хешув лі фінус ха шелану базрат функція шелану. Аз хешув мі ду яг. І вшала собто базрат функція шені цет безсіфріят меф не крет експ. Аз кан нахну ніре хешув мі ду яг. Ікс авур ефєс. Викана нахто ніре, як ішов позрад нусха шилану. Вима нусха шилану і ми може позрад функція зот. Окей. Іфе. А чистоклюто в масім кан. А нахто мут пісім. Експоненти шель ефіс ліфі нусха ми доєкет. Ва ми му шель функція зоу нім ця бі сіфрія мес. Ва нахто гам ніха шефат ік бугова ікс бе ерех ліфі функція шилану. Ва бо ніре мамі каблі. Бо наріць. Ка... А скібану кам кан гам кан ахат. Вони Окей. אז קיבלנו בשני מקרים אחד, אז עבור אפס קירוב שלנו נראה מאוד מדויק. יפה. בואו נעשה עוד כמה דוגמאות, בואו נראה עד כמה קירוב שלנו טוב. למשל בואו נסתכל על קירוב עבור x שווה 0-1. אז נרשם כאן 0-1, כאן 0-1 וכאן 0-1. בואו נראה האם עדיין קירוב שלנו טוב. אוקיי, אז ערך מדויק כתוב כאן, ערך שלנו מקורב כתוב כאן, ואתם רואים Їм дей керувім ахат лі шані, ламрот шахар, как єш евдей. Окей, єфема, от. Бо ністакель, а ім керув шлану тоф авур, нагід, ахат ва хетси. Окей, бо ніре. Окей, бо ніре, ці бо ніре. Ас авур ахат ва хетси керув квар пахот тоф, але дайм дей тоф, поєш ерех мідуяк 4,48, ві кан 4,39, це дайм їхасі тоф. А ім керув шлану тоф авур ме? Бо ністакель. 100, 100 ו-100. אז כבר כאן אתם רואים שכאילו רוב שלנו כבר התחיל להיות לא טוב. זה הערך המדויק, 2.6 כפול 10 בגובה 43, ואנחנו קיבלנו מספר ממש אחר, הרבה יותר קטן. אוקיי, אז כזה קירוב. אוקיי, יפה מאוד. אנחנו סיימנו שאלה מספר 5, ועכשיו אנחנו עוברים לשאלה מספר 6. אנחנו ממשיכים לעבוד עם קירוב ל-e בגובה x, אבל עכשיו אנחנו רוצים לכתוב פונקציית קירוב יותר טובה. השם שלה זה New X approximation, ועכשיו הפונקציה הזאת מקבלת שני פרמטרים, x ו-n. ומה הפונקציה מחזירה? היא e מחזירה את הביטוי שכתוב כאן. תשימו לב מה עכשיו הבדל מנוסחה קודמת. בנוסחה קודמת היו לנו בדיוק ותמיד חמישה מכובדרים. מחובר אחרון x בגובה 4 חלקי 4 עצרת ועכשיו הכמות המחוברים כאן היא בעצם פרמטר שני ארגומנט שני של פונקציה שלנו ולכן אם אנחנו ניתן במקום אין מספר אחר נגיד יותר גדול 10 או 20 אנחנו נצפים לקבל קירוב יותר טוב אוקיי אז עכשיו אנחנו רוצים לממש פונקציה new xaprox שמקבלת שני פרמטרים x וn ומקרבת לנו e בגובה x על ידי סכימה של n פלוס 1 מחוברים

אוקיי, מה עוד אמרנו? אנחנו צריכים לסכם את כל התוצאות. לכן נשתמש במשתנה שנשמור בו התוצאות של הסכימה. אז בואו נתחיל. נגיד בהתחלה result שווה 0. ועכשיו אנחנו רוצים לעשות עולה. for, i in, range, ועכשיו צריך לחשוב טוב-טוב מה הם פרמטרים של range. אז בואו נסתכל בשאלה. תסתכלו, כאן יש x בגובה 1, כאן יש x בגובה 2, עד x בגובה n. אז איבר אחרון בסכימה הזו הוא n, ומה איבר ראשון בסכימה? זה לא 1, זה 0. מה כתוב כאן? x בגובה 0. ולכן הריינג' שלנו הוא רץ מ-0 ועד n פלוס 1. למה כאן n פלוס 1? כי n פלוס 1 לא כולל, איבר אחרון יהיה n. לכן אנחנו נכתוב כאן for I, כל i בטווח מ-0 עד n פלוס 1, אבל זאת כוונה היא עד n. אוקיי? Okay. מה צריך לעשות עכשיו? תסתכלו בנוסחה. יש לנו תוצאה קודמת. Вакульпам нахну мусифимла от михубар. В мау михубар хадаш. Катувкан. Михубар ай. Шабе икс бегова ай. Лихале клея церет. Нахон. А слахена нахну насиф ли схема кудеме. Трес. Вактив мику цар плюс шаве. Царих ли осиф и вараба. В мау и вараба. Тисаклю тофтов. Икс бегова ай. Икс бегова ай. Лихале клея церет. Меф. Факториал. Ай. Окей. А хареше лула ми стајма, и стајма ма царих ласот, царих лакзир чува, функција шла на чува. Реторн, ве ма нахну ло икс, ло ен, Ре... то ца, реторн рез. Ок. Бо ниш морот ек не ца, ни населе Ре... риц, Ок, лорем шум давар, ке лану крјали функција. Аз Ре... збо ни функција ше Ре... А тем зухрим, ки пам кодемот и лојт на готов, авур, ниско шеф авур меја. і лакахну рак энша вели арба. Бонире. Принт. Фор икс шавели ме. Вас не решите эрхим. Эрх ми дуяк, ва эрх ми курав. Эрх ми дуяк, ми дуяк, Ва эрх курав, нью апрокс, ме в арба. Раину памку дэмэ, че айну ми каблим керуф гамакшав.

הפונקציה מקבלת מספר שלם n זה בעצם הון של מסתתף במשחק כמה כסף יש לו ביד n ומה הפונקציה עושה? היא מגזירה לנו n פלוס 1 בהסתברות חצי, הכוונה היא בעצם בן אדם שיחק במשחק נתן שקל וזכה ועכשיו יש לו n פלוס 1 שקלים או הפונקציה שלנו מחזירה לנו n מינוס 1 Лама зекара, бо із табрут хеце. Зекара, кібо надам ви всі чекіль. А я ен, бо всі чекіль. Вакшав я шло ен мінус ехат. А зота матара шилану. Лікто функція, що міка беліт ен, бо із табрут хеце мах зіра ен плюс ехат. О, бо із табрут хеце мах зіра ен мінус ехат. Бо надам ви всі о зеха. Окей. А іма нахто ніч тамеш бі сварима країм, ніч тарих ласот по імпорт ренду. Нахон? Ніч тамеш бі сіфрі ренду. Іне функці

ואז ראינו את זה כבר בהרצאה איך מגרילים ערך של מטבע הוגן, t. הסרס מגריל לנו כל פעם, מטבע, זוגור, בעצם מסמלץ לנו צריכת מטבע הוגן ומגזיר לנו או עץ או פאלי. ומכיוון שמדובר על מטבע הוגן אנחנו נקבל עץ בהסתברות חצי ופאלי בהסתברות חצי. ומה אנחנו רוצים שפונקציה שלנו תעשה? אנחנו רוצים שבהסתברות חצי יחזיר לנו n פלוס 1, ובהסתברות חצי יחזיר לנו n מינוס 1. אוקיי, אז יש לנו חצי חצי, אצס ופאלי. אז בואו נסכם שאם קיבלנו נגיד אצס, t, אז אנחנו נחזיר n פלוס 1. ואם קיבלנו פאלי, אז אנחנו נחזיר n מינוס 1. איך נבדוק מה קיבלנו? בעזרת משפט תנאי, בעזרת if. if רס שווה שווה ל-t, אם קיבלנו s, אז אנחנו נחזיר n פלוס 1. ריטול n פלוס 1. ואם, Ахерет, ма кібальну ахерет, ахерет кібальну палі. Ма царіх лягзір. Ви надаме всі царіх лягзір n-1. Окей, okay. бо не шморити функцію, бо не населити різ. Окей, okay. бо не населити. Лікротні функції, які Лі в додатку введуть. Прінт, рандом гейм, ранд гейм, есер. Нагід, надам єш есер шкалів, то ми населимо сахек. Ма, ма, ма є лохаре, що і сахек памахат. Ахат це шкалім. Узаха. Бо на рід шув. От вам ахат це шкалім. От заха. Бо на рід шув. 11... Ахат Аш... це теж. Бо вікре за уївсід. Окей. А сильна функція, що ми кабелет ен, камут кесев, що єш бейдаєм, що ми штатев бемірскак, Ва функція зод бейставрут хеце мах зіра n плюс ахат, і ми надаєм заха ха бе шекіль, о n мінус ахат, іму і всід. Ва кой зе коре бейставрут хеце. Окей. А санахну

כלומר, אם הוא בסופו של דבר זוכה בעוד חמישה שקלים ויש לו חמש עשרה שקלים, אז הוא פשוט הולך הביתה שמח שיש לו מספיק כסף, אוקיי? אז ככה אבי משחק. הוא הגיע לקזינו, יש לו עשר שקלים, הוא משחק כל פעם על שקל, מפסיד, הוא זוכה בשקל אחד חצי, הוא משחק, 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 ואז הוא עוצר אם לא נותרו לו כסף, או שיש לו חמש עשרה שקלים ביד, ואז הוא הולך הביתה. אנחנו רוצים לכתוב סימולציה למשחק זה, בעזרת פונקציה קודמת, אוקיי? Okay? אז בואו נעשה. אז זאת הפונקציה שלנו, עכשיו אנחנו רוצים לסמלט את איך אבי משחק בקזינו, אז בואו נתחיל. בהתחלה לאבי יש on, okay. אוקיי? ניתן לו שם, קפיטל, וזה שווה ל-10. עכשיו אנחנו נרצה לסמלט את המשחק, מה זה משחק? זה סדרה של משחקים. Mish, вот мисхак, мисхак, мисхак адше мисхак нигмар. Эй ханах ну ни сам сидраш шель мисхаким. Нахон базрат лат вайл. Офор. Итер каль кан лас вайл. Окей акша ботк шевотэм мат на ишеле мисхак. матай вайл мамших. Тиск бы шила. Мисхак мамших, атшетлой гели эфесс оле хамеши. А с баетцем атназе кали шомуто ботсураш или вайл, вайл. כמות כסף שיש לי משתתף, גדולה מ-0 וקטנה מ-15, נכון? עד שיש לו יותר מ-0 שקלים ופחות מ-15, הוא משחק. אוקיי. עכשיו, מה קורה בכל, במשחק? מה בעצם משתנה ממשחק למשחק? משתנה קון של אבי, נכון? כל פעם קון שלו הוא משתנה, או שהוא גדל באחד, או שהוא קטן באחד בהסתברות חצי. Дело дать маку рейту, я стану функцией rand game. Лахен, анахну не крили функцией rand game, ванитена она ишан. Shell i. Нахун? А сколпа мы анахну йяткенет он хадаш, летуцат мисхак а нохихит. Кламаж, а он хадаш у яше были он айшан, быстарут хетс c плюса хат, быстарут хетс c минуса хат. Вы бо надписите он shell i. Print capital. Окей. А сине симуляцэ Акшав, бо наріць ця токна, ви не вдогінг екзо ве. Їде. Бо, над, бо, гам, надпіси та она рішон. Print Capital. Capital. Бо, насе, гам, нєршом по Start Game. Ше й утері фе. Start Game. Окей. Псі. Купо, бо, бо нєршом, End Game. Басов ла. Print. End. Game. Окей. Okay. Аз, бо, нєр, бо, наріць шоув. Веніре симуляція шель місхак шель авік. О, тем раим, и ца мисхак, и мот кадоль, тистаклю. А вид хили масараш калим, и все, и все, и все, и все, и все, по уксат мисех, и гели тейша шкалим, от по масараш калим, от по му и все, и все, и все, и все, и гели арба шкалим, кцат мисех, и все, в зе мисхак, а тем раим, лаках арбезман, в ма бесов, и не мисхак мотарох, а вид и цех, у Аллаха байт им хамаш сешкалим. И фэмот. Але ти стеклю. Кідей ліс ход хаміша шкалім, усі хек кен, okay? Лойдай камеш, пошлуши марбаїм. Бо не сам од міс гамкан аві ні цея. Бо місьхак, не сам лець од міс хак, гамкану ні цея, гамкану ні цея. А йому холі афсід, мен І не дугма кан, тем руїм аві кан афсід. У відхілі месер шкалім, кцат ні цея, афсід ні цея, афсід, бо сафожуль давар у афсід, ваєшло эсэф кэсэф, эсэф Абайта блия кесе. Окей. Okay? Зот шила ми І кшуралі носе, що тілмеду бы истабру, и бгурси махарим шали райндам волк, шали трехим марковим, трехим стахастим, анахну нахну бэмшех курс гам нахзор шиласу. Окей. Okay. Анахну нахну мит кадмиим, вэ ахшав шила ми спартейше. Ахшав а нахну недабэр аль махразот. Кэн, тем зухрим ламадну гам махразот. Окей, okay, аткан есть шила тавана. Натуна махрозит эсти шава хэллоу ворд. Ванахну рцим ладат, Мані ре, а хрейше ні коля хат ми пкодот елю. А тим ре, між пон амон амон пкодот. А ні рот пашути втахи тебе код скальтер, ва нахну би на дун. Мані ре, кашер ні ваце, ета Окей, бо нах шов би яхат. Локан, лека. Окей. А кодом коль бат халай шла на махрозет, хелло ворд. Бо нах шов мав са шура рішуна. Тим роїм, кана нахну мут бецем ме махрозет. כאשר אנחנו מתחילים מאינדקס 1 ומסיימים באינדקס 3, נכון? אינדקס 1, אני מזכיר לכם, אינדקס, העוט הראשונה יש לה אינדקס 0, ולכן אינדקס 1 הוא מתחיל כאן. אז זה E, אי, זה אינדקס 2 וזה אינדקס 3. לכן אנחנו מצפים לראות כאן ELL. בואו נראה, בואו נדפיס ונראה, באמת ELL, מאינדקס ראשון, שזאת עוד E, עד אינדקס שלישי שזאת אות L, EL. אוקיי, יפה מאוד, בואו נתקדם. אוקיי, okay, שורה הבאה. כאן מה אנחנו מצפים לראות? אנחנו מצפים לראות חלק מהמחרוזת, יש פה פעולת נקודתיים, אפרטור נקודתיים, אבל אתם רואים שמשמאל ומימין, מנקודתיים מי אין שום דבר. זאת אומרת שאנחנו נדפיס מחרוזת מההתחלה, כי אין כאן שום איבר, עד הסוף, כי גם כאן אין שום איבר. לכן זהו באמת התשובה כלואו וורד. אוקיי, בואו נתקדם ונעבור למחר... לשורה הבאה. אוקיי, מה כתוב כאן? print st, עוד פעם משתמשים באופרטור נקודתיים, משמאל אין שום דבר, זאת אומרת שאנחנו נדפיס מכרוזת מההתחלה, עד, עד, עד איבר עם אינדקס שמונה, אינדקס 0, 1, 2, 3, 4, 5, רווח גם נחשב 8 עד O. בואו נראה, עד W, סליחה, טעינו בכתיבה, בואו נספור, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עד אינדקס 7, לא עד אינדקס 8, נכון? כי האינדקס ה... הימני לא כוללים כליל, לא אותו. יפה מאוד, בואו נמשיך. מה אנחנו נקבל כאן? מדפיסים מחרוזת מההתחלה עד אינדיקס 99, לא מה, 99, לא כולל אחרון.

מה שעושה פה אולי פלוס בין המכרזות היא משרשרת אותה לכן אנחנו נשרשר st Hello word שלושה פעמים לכן אנחנו מצפים לראות Hello word, Hello word, בשורה אחת בואו נראה נכון? אוקיי בואו נתקדם מה אנחנו נראה אם נריץ פרינט שלוש כפול st? דיברנו בהרצאה הראשונה שאם כופלים מספר שלם במחרוזת אז בעצם משכפלים אותה מחרוזת מספר פעמים ששווה למספר הזה. לכן אנחנו בעצם משכפלים st שלושה פעמים ולכן נקבל Hello World, Hello World, Hello World. אוקיי, okay, בואו נתקדם. עכשיו שאלות הבאות קשורות למתודות של מחרוזות. מחרוזת היא אובייקט מטיפוס מחרוזת ולאובייקטים מטיפוס מחרוזת יש מתודות וחלק מהם אנחנו למדנו בהרצאה. А з май кре, і ми нахну кралі метода апер. А зе раїну барца, маше йоса, кашер ма філіму та аль махрозет, і пашу от котеве та лану колі варім ба махрозет, бо тьот бдольот. Бо ні ке, хелло ворд, бо тьот Окей, бо ніт кадем. Ма кату в кан, тіста клюбу шо рамі спартейше. А нахну махрозот. Нахон, бо анім хак маше лоцарі. А нахну ні кан штей махрозот махрозит махрозит ст шалея нактона філ лауер шекотевет колют йод ктанот бомком гут ет гуд лёд игам не шашер хелек ашні махрозит ст в алякшав бут ет гуд лёд а снекабеш шур шеште хелек імейл боні ре hello world бут ет ктанот в hello world бут ет гуд лёд кмоши цепін окей шурамі спар есер шор Шура... демян ен зейот лорайну שבפייתון אפשר לשרשר קריאות של מתודות. אפשר לקרוא למתודה אחת, אחר כך למתודה שנייה, ואחר כך למתודה שלישית, וכל זה באותה שורה. עשינו דוגמה לכך, תסתכלו. אנחנו לוקחים מחרוזת st, קוראים כן, למתודה של האפר, שכותבת הכל באותיות גדולות, ואז מקבלים Hello World באותיות גדולות. אבל זה עוד לא הסוף, כי אז אנחנו קוראים למתודה lower. ще котевит махрозит, ще кибально, а так шав, бо ктанот. А талану махрозит мікурі тесті, офахну талі махрозит, бо тьот ктолот, вахшав анахну вхіму талі махрозит, бо тьот ктанот. Ви атоца жалькоуля дава разе, анахну мот пісім. Ви лахен анахну нікабель хеловор, бо тьот ктанот. Ім та вху по седер, а стікаблю хеловор, бо тьот ктолот. Окей. שורה מספר 11 Анахну мотпісім Лукім махрозит ST, нікуда, вас єш методи replace Ше ма йо са? Є махліфа, кой муфаа шель i Бе муфаа шель u u u Ас ма анахну міцапім лерот? Анахну міцапім лікро туцаа, махрозит, лятпіс махрозит Ше шам код i мухлефит би u u u Бо нєре Кен, хіло ворб Бід'юк, мо ше ципім Окей Бо намшіг шура міс пар штеймесери Ма усім кан? Кам кан а тим роєм, я ж кажу, шуршель методот. Кодем анахну луки махрозите сті. Махліфім ба і ба ю-ю-ю. Ба аз, овхім ата махрозит, ле махрозит ба тьот гдульот. Зото тут саш анахну міцапім лірот, бо ні ре. Хюло вор ба тьот гдульот. Окей. Бо на взор. А ці ж по от кама дугма от, тів декулі ват. Кан анахну будкім, а і махрозит матхіламі от ейч гдульот. וכן זה יהיה נכון כי מחרוזת שלנו st מתחילה מעוד h גדולה. אז כאן אנחנו נראה על מסך true, ביטולוגיה עם ערך true. כאן אנחנו בודקים האם מחרוזת שלנו מתחילה עם עוד בעיות קטנות עם מילה באותיות קטנות Hello, וכאן מה אנחנו נקבל? נקבל false, כי Hello כאן מתחיל מ-h קטנה ו-hello במחרוזת מקורית מתחיל מ-h גדולה. אז כאן אנחנו נקבל false. מה אנחנו נראה עבור שורה מספר 15? כתוב כאן

שורה מספר 16. מה אנחנו מסתכלים כאן? יש לנו ביטוי לוגי גדול על שתי מכרזות אפל באותיות קטנות ומילון באותיות קטנות. אנחנו אמרנו שאפשר לעשות, להשוות בין מכרזות, ותוצאה שאנחנו מקבלים היא תלויה בסדר אלפביתין בין המילים. מה ממפי במילון יותר מוקדם את קודם? אפל או מילון? אפל. לכן אנחנו נצפה שאפל יהיה קטן ממילון, כי הוא מגיע יותר מוקדם.

שהוא כל פעם משתנה והוא משתנה מאות ראשונה במחרוזת עד אות אחרונה וכל פעם אנחנו מדפיסים את x ובואו נראה מה אנחנו מקבלים הנה מה שאנחנו מקבלים אנחנו מקבלים כל אות ממחרוזת H, E, L, L, וכך הלאה מקבלים את כל המחרוזת אבל בצורה כזו אוקיי הגענו כמעט עד הסוף מה יש כאן? כאן אנחנו מדפיסים אות מסוימת ממחרוזת כאן אות עם אינדיקס שלוש ואני מזכיר לכם אינדקסים מתחילים מ-0 אז 0, 1, 2, 3 כאן נראה l. אוקיי, okay. כאן אתם רואים יש פה אינדקס שלילי כאשר מדובר על אינדקס שלילי זה אומר שאנחנו הולכים לכיוון הפוך והולכים לשם אז תסתכלו לעוד h יש אינדקס 0 אם נלך מהסוף של המחרוזת אז ל-d יהיה אינדקס מינוס 1 ל-l יהיה אינדקס מינוס 2 ול-r יהיה אינדקס מינוס 3 Валахена нахто повоні ре вошура зо, нахто ні ре не цапелі аж. Ве машура хрона, а нахто матпісіме сті і міндик швайсере. Ейн по от і міндик швайсере, лахен ні цапім по літаут. Бо ні ре, кен. А скан тем рим ми каблім таут, кі ейн от і міндик швайсере. Ве кана вор міну шалош кі бальну ді, кмо ше тут міну. Окей. Кілі ді індекс міну шалош тістоклютов для ревах є індекс мінус ахат, а не таїті кодем. Для нікуда є рев індекс мінус штайм, в ліді є індекс мінус шоу. Швалхена нахну раїм канаді. Окей, беседа. А це таргіль дитов, ти вдеку та в роль колір шлавів витіруша Ванахну в рім шила еса. Ва шила хат еса. Окей. Ма царі хасот ба шила еса. Ба шила міспар еса, ранахну руцем ліктов функція, функція, ще мікабеліт махрозит ес, що і варімба עוד s0, s1 עד sn, זה פשוט סימנים, והפונקציה מחזירה מכרוזת חדשה. אתם רואים מדובר על פונקציה שמקבלת מכרוזת ומחזירה מכרוזת, מקבלת ומחזירה. ואיזה מכרוזת היא מחזירה? מכרוזת שמורכבת רק משתי אותיות. עוד ראשונה זו התחלה של מכרוזת s, ועוד שנייה זה סוף של מכרוזת s. אוקיי? Okay? אז בואו ננסה. בואו נמחק את התוצאות של הרצאה הקודמת, בואו נמחק הכל. אז אנחנו כותבים פונקציה f. Никрало, ма ех никрало, локатувкан. кан, седер фан ван, функција зот ми кабелит махрозет, ST, ви га махзира махрозет. Ок, okay, езе махрозет функција шелано на махзира, махрозет ше муркевет ми штејути од од ришона, шел ба махрозет ст, во од ахрона. Ехе ни холи кабелми махрозет ST од ришона. Как, нахон, ST, ефес.

Окей. А санахну сяну шила миспар эсер. Во врим ли шила хруна. Царіх ли кто функция, ше ми кабелит штей махрозот. Окей. А сахшав есть он функции, им шней параметрі, ште аргументі. А функція макзіра хат, ім камут эй, камут помим ше эй мафия ба махрозот решуна, гдуля мі камут ше эй мафия ба махрозот шния. И сим лев эйктана. Им камут эй ба штей махрозот шава, функція шила на махзира эфис. В им Камут m эм ютерк дуля, ми камут эм бе махрозу трешуна, функция шла на махзира минус ахат. А стахшеву эй хаиты ми махшим, эта функция. Ты насу вас оттуда талибат? Окей, а сбонат хиль бе яхат. А сей шла на функция, дэ, бонит эн лошем на гид компе стрингс, и ми кабелит кмоши кату в штей махрозот, в ахат, вэсти штей. Никуда тай. Ахшав так шеву, ма функция цриха ласот. Эх в шарля швот, вэль эх в шарля вин ма функция махзира, ахат минус ахат у эфис. Маша функция махзира, зэталуй бэ камут утиёт эйктана бэ махрозы тришуна, бэ камут утиёт эйктана бэ махрозы тшния. А в рянах нулой дим тайм кама эйма фея бэ махрозы тришуна, бэ кама памим эйма фея бэ махрозы тшния. Лахэн бо кодем не спор, кама еш утиёт эйктана бэ махрозы вас не спор, кама эйма фиава бэд махрозачния. Вас нашвы, вас ли физен не дам али аксир. А сим нахну рацим ли спор, анахну назер бе, азер бэ миштане спор дану кама еш. А сбо не кракаха эй, каунт эй, каунт эй бе махрозат решена. Анахну нахну не рцели спор, кама еш, лахэн бэд халазы еш авали эфис. Эйха нахну ахшав не спор, кама памим эйма бе бэстеха. Царих лабор аль коль от במחרוזת ראשונה ולבדוק האם היא שווה ל-a. ואם היא שווה ל-a נגדיל קאונטר שלנו ביחד. איך נעבור, נעבור על כל אות במחרוזת? נכון בעזרת לולת for. for i in st1. אנחנו עכשיו יודעים ש-i עובר איזה אינדקס של לולה עובר על כל אות במחרוזת. מה צריך עכשיו? אנחנו רוצים לבדוק האם i שווה ל-a. קטן, ואם כן נגדיל קאונטר של מחרוזת ראשונה באחת. אוקיי, okay. אז אם i, לא לשכוח פעמיים, שווה a, אבל בגרשיים, נכון? כי זאת עוד תו, אז מה צריך? צריך להגדיר את הקאונטר הזה באחת. קאונטר של a של מחרוזת ראשונה, פלוס שווה כתיב מקוצר אחת. כנ"ל צריך לעשות גם למחרוזת שנייה. А вали махрозечя царих ласот каунтер мишела, эффес, ва насевар, рака вульмахрозчния, ништамер копипа, а, а валта симулеф ло лиш кох лишанод маши царих, а си код ли махрозач Ахшав ай микабел утиот на хон бахрозчния ва им айша вал эффес, асма царих ласот, каунтер шермахрозочний бахат. Ифмот. תסתכלו מה קורה עכשיו אחרי הלולאות. עכשיו אנחנו יודעים כמה פעמים A מופיע במחרוזת ראשונה וכמה פעמים A מופיע במחרוזת שנייה. אפשר להשוות ולהחזיר את תוצ... התשובה. מה כתוב לנו? אם קאונטר ראשון גדול מקאונטר שני, תחזירו אחת? אז זה מה שצריך לעשות. If קאונט A AST1 גדול מקאונט A AST2, מה צריך לעשות? צריך להחזיר אחת? Ім єш шевйон, царіх лєгдзір ефес. Ім єш шевйон, ім ш... каунтер рішен шавелі каунтер шенін, лєгдзір ефес. Бима насе ахерет, царіх лєгдзір мінус ахат. Каха катов бе шила? Тур, мінус ахат. Бо нє шмору то код, бо нє насе лєріць то. Окей, зорта, зорта ракагдараш лє функція, бо нє ріць та функція. Ім лєгдзір алану мєспар, лєвшар лєт пісто ца, принт, Вебона швех шавштей милі. Міла ей ей ей. Веміла ей ей. Ма анахну міцепім лі рот, анахну міцепім лі рот та хат. Кі ба махрозат рішона, камут ейм ктона, у тіот ей ктона, ми фя ютер памім мі махрозат шнія. Бо ні ре. Окей, шахах ті по гіршаєм лі згор, бо ні згор. Бо ні рі шув. Кі ба льну бемей та Камут у тіот ей ктона, ба махрозат рішона, ютер гдолямі махрозат шнія. От кама עכשיו במחרוזת השנייה דווקא יש יותר a, בואו נריץ, אנחנו מצפים למינוס 1, באמת מינוס 1. בואו נעשה עוד דוגמה, נגיד, יש לנו כאן מילה Hello, ששם בה אין עוד a, וכאן יש מילה, נגיד sdsd שגם שם אין עוד a קטנה, אנחנו מצפים לראות 0, בואו נראה, נכון, 0. עשינו הקוד, תעברו על כל התרגילים שעשינו, אנחנו נסיים כאן, כל טוב ולהתראות.